קודם כל אני יודע מה יהיה בשבועיים הקרובים. שבוע הבא תהיה הרצאה, השבוע תהיה הרצאה שמבוססת לחלוטין על דברים מתחום... עכשיו אתה שואל, היום. אבולושנרי... אם יהיה איזשהו נוסחה אותו משהו מתמטית, תסביר אותו בשבילי, לא בשבילם. זאת אומרת שאני אהיה עם אלה שמצורים להבין. שבוע הבא תהיה הרצאה של ישראל יובל, לחזור על הסדר שקבענו בהתחלה. הרצאה של ישראל יובל, שיצא על הסוגיה האם מקדשי השם בינה ביניים נהגו בצורה רציונלית. אפרופו, צורות שונות של רציונליות והתנהגות רציונלית, מי שמכיר את הלב, ישראל יובל, מובטח לו דיון מעניין. ושבוע אחרי זה יש לנו אורח מאוניברסיטת תל אביב, פרופסור רובינשטיין, שירצה נושא שנקרא מבוא לכלכלת הג'ונגל. האם, מה, השאלה היא במה אנחנו, בצורות חשיבה, אנחנו מצדים את הסטודנטים לכלכלה באוניברסיטאות בישראל, ואת ההרצאה הראשונה בין שתיים שאריה ניתן להזדמנות לך. אז זה שתי ההרצאות הבאות, אנחנו ראשית שבוע הבא נעלה את רשימת המוצאות לאינטרנט, גם מוצאות יופיעו ביום ראשון בקמפוס ובשתי ההרצאות הבאות, ומוטי ירצה על נושא שמעסיק רבים איתנו, מאוד צעיר, why sex, why only invest, only. טוב, אז זאת היא עבודה משותפת עם הקולגות שלי פיל רני וארתור. זו עבודה של שלושה כלכלנים או אנשי תורת המשחקים על ביולוגיה או אבולושנרי ביולוגי. אז אנחנו ביולוגים קטנים מאוד, זה החסרון, אבל אולי זה גם היתרון. אז מה, אני אתן לכם רק את האוברוויו המהיר של על מה אני הולך לדבר. אז קודם כל באמת אני אתן הקדמה קצרה לשאלה שמעסיקה, אולי נחשבת לשאלה החשובה ביותר ב-Evolutionary Biology, זה למה סקס, אוקיי? ואז אני אציג באמת את הפרדוקס, את השאלה, את ה... שאלה, obvious question, שאיכשהו לא נשאלה, זה למה רק בזוגות, כן? ואני אנסה להציג אותה ולהגיד למה היא פאזל ולמה זה מעניין. ואני גם אנסה לשכנע אתכם ש... זה לא משהו, זה לא science fiction, אלא זה בהחלט אפשרות, ובגלל שזה אפשרות, אז מחריף את הפאזל, למה אנחנו לא רואים את זה? ואני אסיים בזה שאני אראה לכם שהפאזל מעניין בפני עצמו, כן? למה רק בזוגות? הוא יותר מזה, הוא חשוב בתור כלי, אולי לא אמרתי בהתחלה, הוויכוחים הגדולים בין הביולוגים ללמה סקס, יש שם הרבה תיאוריות ללמה סקס, יש זה מחלוקת גדולה, נחשבת אולי למחלוקת הרצינית ביותר שישנה שם בתחום הזה. אני אנסה לטעון שהבנה של הפאזל הזה, כן, וזה החלק היחידי שאולי תבוא איזושהי מתמטיקה בסיסית ביותר, אם נגיע לזה, ההבנה של הפאזל, למה רק בזוגות, יכולה לשפוך אור למה מהתיאוריות שיש לביולוגים בנושא של המיינטננס של סקס, מה מהתיאוריות מחזיק מים ומה לא. זהו, אז זה האוטליין של ההרצאה. אז נתחיל, למה סקס? כן, אז באמת לפני בערך יותר מ-100 שנה, כמעט 150 שנה, ביולוג מפורסם אז בא עם ההצעה שבזמנו הייתה מהפכנית שהמטרה של סקס זה לייצר the creation of hereditary individual characters
to form the material upon which natural selection may work. אז הרעיון של ויצמן היה שבעצם המטרה של סקס זה ליצור איזושהי שונות שתאפשר אז לברירה הטבעית לבחור את הטובים, ובצורה כזו, so to speak, לאפשר לזן, כן, להתקדם, כן? כי כל פעם נבחר את הטובים, ועל ידי זה הברירה הטבעית עובדת. אז בעצם הרעיון של ויצמן היה שהמטרה של סקס זה, סקס נועד למען הספיסי, אני לא יודע, מי, בעברית הכל זה מין, כן? אז אני לא יודע איך שהמטרה, היתרון של סקס, או סקס נוצר בשביל ההתפתחות של הספיסי, כן? הוא טוב בשביל הספיסי. כי הוא עוזר לספיסי להתקדם דרך הברירה הטבעית. אבל בערך 70 שנה אחרי שוויצמן כתב את הספר שלו, לביולוגים היה מחשבה שנייה, כן? והמחשבה השנייה לא הייתה מחלוקת שסקס זה טוב בשביל הספיסי, או שסקס יוצר באמת שונויות. מה שהטריד את הביולוגים זה מה היתרון של סקס לפרט, או כמו שאמר רפי לפני שבוע, היא אפילו יותר טוב, מה היתרון לגן בסקס? בעיקר, מה באמת גורם לסקס להמשיך להתקיים כאשר הגן שהופך אותנו, כן, מוטציה שתהפוך אותנו לאסקשואל, כן, הגן שהופך אותנו לאסקשואל, הוא יכול להיות פי שניים יותר מוצלח מהגן לסקשואל ריפרודקשן, כן, או בשפה שלנו של כלכלנים, הוא פי שניים יותר יעיל. איפה זה? אוקיי. מיינר סמיץ, זהו אחד החלוצים באמת בלהכניס מודלים פורמליים, ובעיקר תורת המשחקים לביולוגיה, קינה את היתרון הזה של אותו גן שהופך את הבעלים שלו לאסקשואל, הוא קרא לזה, הוא הסביר את זה בתור, זה two-fold cost of males, כן? בעצם, הכוונה שלו הייתה להראות בספיסי, בסקשואל ספיסי, יש לך 50% זכרים, יוזלס זכרים, שמסתובבים שם, אוכלים, ובעצם לא תורמים שום דבר לספיסי. כן, רק לתת לכם דוגמה באמת למה הכוונה, יש לי פה, זה, בואו באמת נסתכל, נחשוב לרגע, תחשבו על איזשהו מערה בתקופת האבן, כן, שמאכלסת שני זכרים ושתי נקבות, שכל תקופה הם מזדווגים, הם מזווגים בזוגות, לכל זוג שני ילדים, ואז ההורים מתים, כן? אז המערה הזאת נמצאת באיזשהו שיווי משקל, כן, של steady state, עד שיום אחד, כן, הנה עוד פעם שני נולדים, שני ילדים, רק יום אחד, אחד הנקבות מחליטה לוותר על סקס, ובמקום זה להוליד שתי בנות, שהן בעצם, רק לבדה, שתי בנות שהן בעצם תאומות זהות שלה, כן, בדיוק העתק שלה. כן, בוא נניח שהזוג האחר... רבייה אמינית, כן. רבייה אמינית, כן. לעומת זה, אנחנו, הזוג השני ממשיך להוליד שני ילדים בדרך הרגילה, אוקיי? בדור, שוב, נניח ההורים, הדור של המבוגרים מת, וכל אחת מהנקבות יש לה שני צאצאים, אוקיי? אז כמו שאתם רואים, תוך שני דורות, כן? תוך שני דורות, הגן לרבייה אמינית, כן, גודל מלהיות רבע פה ללהיות שני שליש מאוכלוסייה כאן. או להסתכל על זה בצורה אחרת, אחוז הזכרים, כן, תסתכלו על אחוז הזכרים באוכלוסייה, מלהיות חצי פה,
הוא יורד לשישית, תוך שני דורות, כן? לא יעבור הרבה זמן, וזכרים יעלמו לגמרי מהאוכלוסייה הזאת. השאלה שביולוגים שואלים את עצמם, הפאזל, למה זה לא קורה, כן? תראו, לא רק שהרבייה המינית הזאת היא הרבה יותר יעילה, כן? הם מתרבים פי שניים מאשר הרבייה המינית, גם מבחינת הנקבה, כן? שכמו שהסביר לנו רפי לפני שבוע, שהמטרה שלה, כן? המטרה במרכאות, זה לרבות, למקסם את מספר הגנים שלה בדור הבא, כן? פה היא מעבירה 100% מהגנים שלה לדור הבא, כן? הנקבה הזאת, לעומת זה כאן, היא מעבירה רק 50%, כן? זה לא משנה, תקריא למי ש... זה אותו סיפור, כן? השאלה היא לא אם תקריא לזה נשים או גברים. השאלה למה צריך שניים בשביל לייצר, אבל יותר מזה, יותר מזה, השיווי משקל שנוצר מתברר ברוב בעלי החיים, ברוב בעלי החיים, זה שאחד מהם, בשיווי משקל שנוצר, אחד מהם לא תורם שום דבר כמעט. הזרע הוא מבחינת האנרגיה שבו הוא כלום לעומת הביצית, אבל גם אחר כך, כן? אצל רוב בעלי החיים, כן, התרומה של הזכר היא שולית לחלוטין לגידול הצאצאים, כן? והשאלה כמו שביולוגים שאומרים, למה זה לא קורה? עכשיו, אפשר היה לומר, תשמעו, זה לא קורה כי זה לא קורה, כי ככה זה, כן? אבל צריך לזכור שא', התחלנו בתור אסקשואל, כן? עברנו, ההתפתחות הוא לכיוון, כן? רוב הבעלי חיים היותר מסובכים, מתקדמים, הם היום סקשואל, אבל אין ספק שהתחלנו בתור אסקשואל. יותר מזה, יש עדיין הרבה יצורים שהם אסקשואל. יש הרבה יצורים שבהם הנקבה מחליטה. לפעמים היא עושה את זה עם זכר, ולפעמים היא עושה את זה לבדה. וזו שאלה שביולוגים מתחבטים איתה, מתי היא מחליטה לעשות את זה לבדה, מתי היא מחליטה לעשות את זה עם זכר. זאת אומרת, הדרך חזרה היא בטח פתוחה, כן? אבל כנראה שאנחנו הולכים בכיוון של ביולוגים טוענים, שרוב הצורות חיים שאנחנו עדיין רואים בתור אסקשואל, זה צורות חיים שהולכות ונכחדות, כן? אז... הפאזל הוא שכנראה מוכרח להיות מבחינה אבולוציונית איזשהו יתרון גדול לסקס שמכסה על החיסרון של ה-two-fold cost of sex. אבל לא סתם יתרון, אפשר לזרוק יתרונות. צריך לתת יתרון שהוא לפחות מעלה את הפיטנס בפי שניים כדי לחסות על ה-two-fold cost of males, אוקיי? עכשיו האמת היא ש... זה אולי ה-two-fold cost of male, זה הקוסט שהכי קל to formalize אותו בצורה מתמטית, אבל זה רחוק מלהיות הקוסט היחידי, כן. במעבר שתיארת קודם, בעצם שני מעברים ביחד. אחד זה מעבר מדו-ריות לחד-ריות, אחד זה מעבר מדו-מיות לחד-מיניות. אוקיי? אפשר לחשוב במצב שבו יש רק מין אחד, למשל יש נקבה ונקבה ונקודות הרבה אחת השנייה ושתיהן תורמות לחלות לגדל צאצאים. תראה, השאלה היא, זה סמנטיקה אם תקרא לזה נקבה או זכר. לא, זה מוציא בגלל שבמקרה הזה יש את השונות של הגנים, זאת אומרת יש לכל צאצא שני הורים, אבל כל פרט יכול בעצמו להוליד משני ילדים, אין את הבזבוז. איך זה לא הבנתי? אם יש, אתה יכול לחשוב על רבייה שהיא חד מינית, אבל דורית. יכול שזה קיים גם, אני רציתי לשאול אם זה קיים. לא. יש נקבות בטבע, אבל הן זקוקות לצרף, הן חייבות לצרף את הגנים שלהם כדי ליצור דור חדש לצאצאים. אז צריך שניים בשביל לייצר ילד. צריך שניים כדי לייצר ילד. אז אבל... תקרא לזה שתי נקבות או זכר ונקבה, זה לא... מה? שניים לא יוליד ילד, אבל כל אחד מהם צורה בילד. השאלה היא לא מי זה יולד או מי זה לא. השאלה היא האם אתה צריך פה, מה שקורה זה שאתה צריך שניים כדי לייצר
offspring, ופה מספיק אחד כדי לעשות. יותר מזה, הבעיה היא שהשניים האלה, תראו, זה הרי לא נכון לכולם, אני יודע, אנחנו אפשר לבוא בטענות ולומר, בהרבה בעלי חיים הזכרים כן עוזרים, כן? ישנם הרבה ציפורים למשל, כן? שברור שאם, או מי שראה פה את הסרט על הפינגווינים, כן, אז שם ברור שאם הזכר לא משתף פעולה, אין ילדים בכלל. כן? אבל הרעיון הוא להסביר למה זה עדיין עובד גם אצל אותם ספיסיז שבהם הזכרים לא תורמים שום דבר. כן? שבהם יש לך חצי מהאוכלוסייה, ואנחנו תכף ניגע, יש לה גם שאלה נוספת, כן? למה חצי? למה אנחנו לא רואים? זה גם נראה משהו בזבוז גדול מאוד. למה אנחנו צריכים 50% זכרים? כל מי שגידל פעם, עבד פעם בקיבוץ ויודע איך זה, שבלול מספיק תרנגול אחד על 1,000 תרנגולות, נראה הרבה יותר יעיל. למה אנחנו רואים 50-50? זו שאלה שקשורה לזה, נדבר על זה קצת, כן? אבל מה שהתכוונתי זה שיש פה בעצם שני שינויים. אתה יכול לחשוב על המצב בעצם, שבו אין את הבזבוז של... השאלה בעצם, זו שאלה נפרדת, למה יש שני מינים ולמה יש שני הורים. טוב, נדבר על זה אחר כך. אני לא בטוח שאני עוקב אחרי זה. אז למשל, אז זה מה שאני רואה, מה שאמרתי, כן? שהליין של האמיני גדל בפי שניים, כן? בקצב של פי שניים מאשר הליין המיני, ובאמת תוך כלום יכול להשתלט על האוכלוסייה. אבל כמו שאמרת, תראו, לסקס יש מחירים עצומים נוספים, כן? ישנו המחיר של לפתח למשל את כל המנגנונים של תיאום, כן? הצוף והריח והצבע אצל פרחים, כן? כל מנגנוני השמעת הקולות, מנגנוני הניווט שאנחנו רואים למשל אצל דגים, כן? אצל סמון, זו הדוגמה הקלאסית שמתכנס מכל האוקיינוס, כל הסמון מגיעים באיזו תקופה מסוימת כולם לשפך הנהר לתקופת ההזדווגות, כן? זה מנגנונים שצריכים להתפתח רק בגלל סקס, כן? כמובן איפה שהם מתכנסים כל הדגים האלה, מחכים שם דובים לאכול אותם, כן? מי שראה את הסרטים. אז יש גם מחיר עצום אתה יכול שיוכלו אותך בזמן שאתה מחפש זיווג, כן? כל המחירים האלה לא מתקיימים אצל ספיסי שהוא אסקשואל. יש מחיר גדול של ערס קומבינציות טובות של DNA, כן? אם אני בגילי עדיין פה ומרגיש טוב, רוב הסיכויים שיש לי הרכב טוב של DNA, כן? בטח הכל עוד יותר נכון על מייקל, כן? נערבב את הגנים שלנו כדי לייצר ילדים, נהרוס את הצירופים הטובים של DNA. בקיצור, ביולוגים יכולים לבוא עם רשימה עצומה של, של, של המחירים של סקס, והשאלה שנשאלת, הפאזל שהם שואלים אותם זה מהו היתרון של סקס, כן? שאיך שהוא מכסה על כל המחיר הזה, כן? עכשיו, הבעיה היא, הבעיה איננה שאין לה ביולוגים תיאוריות, כן? הבעיה היא תיאוריות ללמה סקס, כן? הבעיה הגדולה היא שיש להם יותר מדי תיאוריות. יש להם תיאוריות, הרבה תיאוריות, ויש שם ויכוח גדול בין התיאוריות, ויש מחקרים אמפיריים שתומכים באלה ותומכים באלה. המשותף לכל התיאוריות, כן, שמנסות להסביר למה סקס, המשותף לכל התיאוריות זה שכולם טוענות המטרה העיקרית של סקס זה לערבב את הגנים, כן? התיאוריות חלוקות בינם בלמה ערבוב גנים זה כל כך טוב, כן? השאלה שאנחנו שואלים, כן, זה אם באמת כולם מסכימים שכל המטרה זה ערבוב גנים, אז ואם ערבוב גנים זה such a big deal, למה להרבב רק בזוגות? למה אנחנו לא רואים species שבהם הילד, כן, הוא תוצר של ערבוב של גנים של שלושה הורים, כן? האמת היא, מצד אחד המדהים הוא
שכשאתה קורא קצת ומסתכל על הדרכים שבהם different species reproduce, זה פשוט מדהים, כן? סתם אתן לכם כמה דוגמאות ש... שראינו, כן, ויש אמונים, אתה יכול לראות, השונות היא עצומה, כן, הסמון, כן, מזדווגים פעם אחת ומתים, כן, יש באמת בעלי חיים, כמו הסוס ים, שבהם בכלל הזכרים, הם אלה ש, כן, איך אומרים, נושאים את הצעירים, כן, שאלה טובה, לא יודע, אבל זה גם לא כל כך חשוב, כן, בגדול אתה רואה, לא, בגדול אתה רואה שהשיווי משקל שנוצר כמעט תמיד, כן, זה שישנו זה שתורם כמעט אפס, מצד אחד ישנו אחד שכמעט לא תורם כלום, כן, אתה יכול לקרוא לו הזכר, כן, וישנה מצד שני הנקבה, כן, אבל זה שאלה טובה. אוקיי, זה נכון, זה אותו דבר, למשל, כן, אבל זה בדיוק אותו דבר. יש למשל בעלי חיים שיש להם, תראה, זה אחד הפאזלים שעניינו, שהעסיקו ביולוגים הרבה זמן. למה אנחנו רואים, כשאנחנו יוצאים לרחוב ופוגשים אקראית, עוד human being, כן, יש הסתברות חצי שנוכל לעשות איתו ילדים, הסתברות חצי שלא נוכל לעשות איתו ילדים, תלוי הוא אם הוא מיאמין שלנו, לא נוכל לעשות איתו ילדים, אם הוא מיאמין השני, נוכל לעשות איתו ילדים. גם זה נראה די בזבוז, כן? וביולוגים שאלו את עצמם, למה רק שני מינים? למה אנחנו לא רואים יותר מינים? היום מתברר, יש בעלי חיים שיש להם 500 סוגי מינים, כן? ואתה, כל פעם שאתה מוצא, ואתה יכול להזדווג עם כל אחד שהוא איננו מאמין שלך. זאת אומרת, אצל הבעלי חיים האלה, בהסתברות של 499 חלקי, על 500, אתה, אם אתה מוצא אקראית מישהו אחר, אתה יכול להוליד איתו ילדים. נראה הרבה יותר מוצלח, כן? אל תשאל אותי. יש כאלה, יש בעלי חיים מהסוג הזה, למשל, כן? יש בעלי חיים, כן, יש בעלי חיים שבהם, זה גם אצל הגמל שלמה הזה, אבל גם אצל הכבישים, שהנקבה אוכלת את ה... תוך כדי ה... התהליך היא אוכלת את הזכר, כן? ובזה באמת מבטיחה, שלפחות כאן היא מבטיחה שהוא באמת תורם את חלקו לזה, כן? יש, זה הדוגמה שתהיה חשובה לנו, כן? יש בעלי חיים שבהם הנקבה אוספת זרעים במשך, הנה, האינדיאן ליזרד הזה, כן? הנקבה אוספת זרעים עד לשישה חודשים, כן? ואחר כך איכשהו בוחרת את הבוחרת את הזרע הטוב ביותר בשביל שיפרה את הביצית שלה. בקיצור, השונויות הן עצומות. יש ספר מאוד מעניין שנכתב כזה עם כל מיני רציונל והסברים, אבל מה שנכון על כל בעלי החיים, על כל בעלי החיים שמתרבים שמתרבים לא בצורה אסקשואל, שבכל המקרים האלה בלי יוצא מן הכלל, זה זכר אחד ונקבה אחת, כן? והשאלה שמתבקשת ואיכשהו לא נשאלה, כן, אז זה בדיוק, כן, זה הפקט האמפירי שהוא מדהים, מהיצורים, האינסקטס הכי קטנים ועד הפילים ופרחים ועצים, אצל כל בעלי החיים, בכל הספקטרום הזה, זה תמיד זכר אחד ונקבה אחת, כן? האופספרינג הוא תמיד תוצר של שניים רק. והשאלה היא, למה רק שניים, כן? ולזה אנחנו קראנו, זה pairwise sex puzzle, כן? והטענה שלנו שהפאזל הזה, כן? בנוסף להיותו בפני עצמו, פאזל מעניין, זו תופעה אמפירית ש... לא מוסברת, והיא לא מוסברת כי היא פשוט אגנורד, כן, על ידי ביולוגים. בנוסף, יותר מזה, יש לה חשיבות גדולה בשביל לשפוך אור על מהי התיאוריה, כן, איזה תיאוריה מהתיאוריות שיש להם להסבר של סקס,
מסבירה גם את הפאזל. בגדול, אני כבר אגיד לכם את הבוטם ליין של כל ההרצאה, מה שאנחנו אומרים בעצם, זה שאם יש לכם תיאוריה, כן? אם יש לכם ביולוגים תיאוריה שמסבירה למה שניים יותר טוב מאחד, זה מה שצריכה לעשות תיאוריה טובה שמנסה להסביר את ה-maintenance of sex. היא צריכה להסביר למה שניים יותר טוב מאחד. אבל אם התיאוריה הזאת שמסבירה למה שניים יותר טוב מאחד, באותו זמן, כן, לאותם פרמטרים שבהם, כן, במודל, כשאתה בונה את המודל לפי התיאוריה, אם לאותם פרמטרים שבהם שניים יותר טוב מאחד, מתברר ששלוש יותר טוב משניים, אבל אנחנו לא רואים שלוש, התיאוריה היא בבעיה, כן? לצורה פוזיטיבית אנחנו אומרים שתיאוריה טובה זה תיאוריה שצריכה ללכת על החבל הדק הזה, שמצד אחד היא צריכה להסביר למה ערבוב הגנים, כן, למה ערבוב הגנים יש לו יתרון מספיק גדול שהוא מכסה לפחות את ה-two-fold cost of sex, כן? אבל מצד שני אסור שיהיה לו יתרון יותר מדי גדול, כן, שיביא לכך שלערבב בשלשות יותר טוב מאשר לערבב בשניים, כן? ואנחנו, ובעצם רוב העבודה זה לעבור על התיאוריות המרכזיות שלהם ולראות, ובאמת מתברר שה-leading theory שיש היום לביולוגים, ואני אסביר אותה קצת, למה שניים יותר טוב מאחד, התיאוריה הזאת נכשלת במבחן הזה, כן? לכל הפרמטרים שבהם היא מראה, כן, תיאוריות, לכל הפרמטרים שבהם היא מראה ששניים יותר טוב מאחד, בפרמטרים האלה, שלוש עוד יותר טוב משניים, כן? לעומת זה, התיאוריה המתחרה, שבימים, בזמן האחרון היא פחות פופולרית בין ביולוגים, היא דווקא כן מסבירה את הפאזל הזה. היא מראה שבכל מקרה, בכל המצבים שבהם שניים עדיף על אחד, שניים זה גלובל אופטימום, כן? אז זה הבוטם ליין של ההרצאה, אבל לפני זה, אני רוצה לשכנע אתכם, ופה אני ככה תוך סיכון שבאמת ההבנה שלי היא די מוגבלת בדברים האלה, אבל בכל זאת, רוצה לשכנע אתכם שזה לא science fiction שלושה, כן? יותר מזה, הטענה שלנו ש... שזה אפשרות, לא סתם זה אפשרות קיימת, אלא אין ספק ש... קיימים מצבים שבהם יש אופספרינגס שיש להם שלושה הורים, כן? אפילו לא, ולא דווקא בין בעלי חיים פרימיטיביים, אני ארצה לטעון ולשכנע אתכם שאפילו אצל בני אדם, כן? אז קודם כל, בואו נגיד לכם, במחקר המעט שעשינו, למה באמת ביולוגים התעלמו מהשאלה הזאת? אז פה ושם, כשאתה מדבר איתם, כן? מה הטענות שביולוגים אומרים נגד כל ה-line of research הזה, ואני אקנה איתכם, יש לנו, ביולוגים לא עושים לנו את החיים קלים, אתה לא מצליח אפילו לעניין אותם בשאלה הזאת, זאת האמת, כן? אולי לאחרונה איפשהו שם הקולגות שלי הצליחו יותר, להם זה נראה, כל השאלות ההיפותטיות האלה נראות להם במידה רבה מגוחכות, כן? כן, למה, כמו שאומר לך, למה אין לנו כנפיים, אוקיי? אבל אני חושב שאי אפשר להתעלם מזה אם אתה מאמין בכל הפילוסופיה הדרוויניסטית, כן? אז אחד הטענות המרכזיות, תשמעו, זה המחיר של לפתח את המכניזם, כן, של התא הנחוץ בשביל רבייה בשלשות, הוא מחיר כזה גבוה שפשוט אי אפשר, כן? זה טענה, אתה יודע, אף אחד לא משהו יותר מזה. טענה אחרת שאתה שומע זה שהמחיר של קורדינציה, כן? המחיר של קורדינציה הוא מאוד גבוה. לתאם פגישה של שלושה הרבה יותר יקר משל שניים. והטענה השלישית היא שבדיוק כמו שיש לנו את ה-two-fold cost of male, כן? כשאנחנו מזדפגים בזוגות, בשלשות יהיה לנו טריפל קוסט אוף מיילס, אוקיי? יהיו לך שניים שהם יהיו טרמפיסטים. אז אני רוצה לעבור טיעון, אבל הטענה המרכזית שלנו היא שכל הטיעונים האלה, הכשל הגדול שלהם זה שהם לא לוקחים בחשבון את הטענה הברורה
שכל אחד מהארגומנטים האלה כנגד מין בשלשות הוא אפילו יותר משכנע כנגד מין בזוגות, כן? ששם המחיר, כן, בלעבור הטענה פה נגד המעבר מזוגות לשלשות, כן, היא אפילו יותר חזקה נגד המעבר מאסקשואל לסקשואל, כן? אבל עובדה שהמעבר הזה כן קרה. כן? אז אתה לא יכול להחזיק את המקל בשתי הקצוות, אבל אני בשני הקצוות, אבל אני רוצה לעבור באמת על טיעון ולנסות לשכנע אתכם ש אז בואו נתחיל באמת מהטיעון הזה לפתח את המנגנון התאי שמאפשר התרבות בשלשות זה מחיר שהוא בלתי אפשרי. אז אני, הטענה המרכזית שלי זה שהמנגנון שלנו ושהמנגנון הקיים הוא מספיק בשביל מין בשלשות, וכמו שאמרתי לכם, אנחנו טוענים שדברים כאלה קורים, מוכרח להיות שהם קורים, וזה כל מה שנחוץ, מי שמאמין בדרוויניזם. כל מה שנחוץ להראות שמוטציות כאלה קורות, ואז אם הם באמת יש בהם רווח מבחינת הפיטנס, הם ישתלטו על האוכלוסייה. כן? אז אתה לא יכול להגיד סתם מחיר גבוה וזה לא קורה, כי אם אתה מראה שהם כן קורות, אבל עדיין אנחנו לא רואים אותם, כן? הסימן באמת שאתה צריך לבדוק משהו בתיאוריה. אז אני רוצה לשכנע אתכם באמת שדבר כזה יכול לקרות, ואפילו אצל בני אדם. אז קודם כל, כמו שאמרתי, תשימו לב למקרים, יש לאחרונה דיווחים על יותר ויותר מקרים של תאומים, כן? שמתברר שיש להם כן, לכל אחד מהבני זמי התאומים יש אב אחר. כן, לאחרונה יש עשרות מקרים כאלה מדווחים כבר. המקרה הידוע ביותר זה על איזה אישה בספרד שבעלה חשד שהילדים הם תוצאה של איזשהו אפר וביקש שיעשו DNA fingerprinting, כן, ובאמת התברר ש ב-DNA, שבעוד שברור שהוא מוכרח להיות האבא של אחת הבנות, אין דרך שהוא האבא של הבת האחרת, כן? וגם התברר שהאימא היא אימא של שתיהן, זאת אומרת שלא היה בלבול בבית החולים או משהו כזה. ובאמת בסוף גם האימא הודתה שאכן היא כנראה היה לה קיימה יחסים עם גבר אחר במרחק קצר, בטווח זמן קצר, מהזמן שעשתה את זה עם בעלה, כן? והיום יש הרבה מקרים כאלה מדווחים, כן? ומי יודע כמה מקרים לא מדווחים יש, אוקיי? אז שמרו את המקרה הזה, זה לא דוגמה עוד לכלום, אבל תזכרו עליו, כן? על אותה ספרדיה. ובואו תסתכלו איתי יחד על המקרה היותר מרתק, כן? שדווח פה, וזה על אישה שבאה היה צריך לעשות להשתלת כליות, אוקיי? הנה היא פה, ועשו שוב בדיקת התאמה לכל המשפחה, אנחנו רואים פה את כל המשפחה, כן? עשו זה איזשהו, לקחו איזשהו בדיקה של תאים, של מהכרומוזום השישי, כן? איזשהו אזור בכרומוזום השישי, ואתם רואים שלכל אחד מהאנשים פה יש שני מספרים, כי הרי כל אחד מאיתנו יש לו מורכב, התאים שלו מורכבים מ-two strands של DNA, כן? ה-double healing, רשימות כאלה של אותיות של DNA, אחד שקיבלנו מאבא שלנו ואחד מהאימא שלנו. אז הנה כל אחד מהם, אופה, איפה נאבד לי עכבר, אז הוא 1-2, הוא 3-4, תלוי איזה סוג, כן, גנים יש להם שם בכרומוזום, באזור הזה של הכרומוזום השישי. והתגובה הראשונה של הרופאים, כשהם הסתכלו על זה, אמרו, שמי, את לא יכולה להיות האימא של שני הילדים האלה. כן? שימו לב, לה יש 1 ו-3, להם יש 2 ו-5, כן? אבל כמו שכתוב בממה, she knows better, כן? עם גברים, זה יכול, ראינו שיכולים להיות אי-ודאויות, אבל לא עם נשים. כן? והאמת היא, כשבדקו אותה עוד פעם, עשו בדיקה נוספת של כל מה שקורה שם, יש היום לרופאים two scenarios, שמה באמת יכל לקרות אצלה, כן? הראשון זה שבעצם, זאת האישה הזו, כן? היא בעצם הייתה אמורה להיות תאומים לא זהים. הנה,
שתי ביציות של אמא שלה, כן? כן, הופרו על ידי שני זרעים של אבא שלה. והיו אמורים להתפתח לתאומים לא זהים, וכנראה איפשהו בשלבים הראשונים ביותר, fused together, כן? התאחדו, כן? לייצר את מה שחוץ מזה לגמרי בן אדם נורמלי, יש לו שני סוגי תאים, כן? 2, 4, 1, 3. והנה השתיים הזה שראו אצל הילדים האלה בא מפה, וכשבדקו באזורים אחרים גילו שזה המצב שלה. אוקיי? היום יש איזה שהם ספקות לגבי הסצנריו הזה, ואני מבין שמה שהיום יותר נוטים לחשוב הביולוגים, שהסצנריו שבאמת קרה שם, זה ששני זרעים של אבא שלה יפרו ביצית אחת של אמא שלה, אוקיי? מה שקוראים טריפלויד זיגות, כן? והנה פה אתם רואים, אז הם יצרו מין זיגות כזה שיש לו 69 כרומוזום, במקום 46 כמו שיש לנו, כן? הנה 23 מזרע אחד, 23 מהזרע השני, ו-23 מהביצית. אוקיי? אגב, מתברר שהטריפלויד זיגות כזה זה תופעה, אצל אנשים זה תופעה נפוצה ביותר. מהמספרים שאנחנו קראנו, כן? 5% מההפריות אצל המין האנושי הם משהו כזה שרובם נגמרות בהפלה או במוות של העובר, אבל בגדול יש לזיגות הזה איזשהו נטייה לחזור לשיווי משקל ולאבד את האקסטרה, יש לו 23 כרומוזומים מיותרים, לאבד אותם, וכנראה שהיא הצליחה לאבד בדיוק את המספר הנכון, ואיכשהו לייצר עובר נורמלי, כן? אז זה... השתיים האלה פה, זה תלוי באזור אחר, היא מורכבת, יש לה שני סוגי תאים, כן? סוג אחד של התאים זה 1 ו-3, זה היא, כן? וסוג אחר של התאים זה 2 ו-4. עכשיו, היא יוצרת ביצית, יש לה תאי, מהתאים הזה, הנה, השתיים הזה הגיע מהתאים הכחולים שיש לה פה, שיצרו את הביצית שלה. אוקיי? לא גילו את זה, כי... זה בבדיקה הראשונה, הם לקחו לה, כן, הם לקחו בדיקה מאזור מסוים, מאיזה מח עצם, והם גילו רק את ה-1-3. כשהם בדקו עוד יותר, הם מצאו שבמקום אחר יש תאים אחרים. מה שאצל בני אדם נורמליים לא קורה. כן? בכל מקרה, תראו, לא משנה מה הסצנריו שנקבל זה או זה, כמובן בסיפורים האלה, שני הזרעים שיפרו פה את הביצית, באו מאותו אבא. אבל כמו שעכשיו, תחברו את הסיפור הזה עם אותה אמא ספרדיה. אין שום סיבה לא לחשוב שאותה תופעה שאנחנו רואים פה, כן, יכולה לקרות לאמא הספרדיה הזאת, כן? כאשר שני הזרעים באים מהורים אחרים. ובמקרה הזה, לאישה, אם זה היה המצב שלה, היו לה שלושה הורים, כן? זה נכון, אבל השאלה היא האם זה, קודם כל פה זה לא קרה, כן? אבל פה אתה צודק, והשאלה הגדולה היא שאין דרך, אין דרך היום לדעת, וכנראה, אני מוכרח להודות, לא יודעים מספיק, האם היא לקחה, מה שאתה אומר, האם היא זרקה 23 כרומוזומים של אחד הזרעים, או את כרומוזום 6 מהזרע הזה, ואת כרומוזום 5 מהזרע ההוא, כן? זה, אבל, של האמא נשארים, ובאמת מה שחשוב, זה שוב פעם, אם נאחד את שני הסיפורים, נוצר פה ילד, כן, שיש לו חצי מהג'נטיק מטיריאל שלו, באים מהאמא, רבע מכל אבא, כן? ואנחנו, המקרה הזה הוא גם חשוב לנו, לחשבונות אחר כך, אנחנו מסתכלים על המקרה הזה, ואנחנו קוראים לזה, חצי, רבע, רבע, סקס, כן. הרי עושים בדיקות DNA כל הזמן. כמה זה נפוץ לראות אישה
עם שני סוגים של קרומוזומים. אז תראה, מייקל, הנה, אז אני לך, קודם כל, לא עושים, אתה מכיר הרבה אנשים שעשו להם בדיקות DNA? צריך מישהו לדרוש שיעשו את הבדיקות DNA? אבל אני אגיד לך, הנה יש לך תמונה, הנה, סתכל, בהריונות מבחנה, זה ממעבדה שעושה הריונות מבחנה, זה קורה הרבה. הנה, זה יש לך פה, כן, יש לך את הגרעינונים, כן, שלושה גרעינונים, כן, אחד מהאימא, שניים מזרעים אחרים. בהריונות מבחנה זה קורה הרבה. אצל ילדים נורמליים, מי עושה בדיקות DNA, כן? אז זה קורה הרבה. שוב, לא ברור כמה מהם מצליחים לשרוד, ואלה ששורדים, מה בדיוק התהליך של העיבוד, זה לא ברור. אבל בקיצור, כל מה שאני אומר זה שאין ספק שבמקרה הזה, כן, בטח במקרה הזה, לאישה היו שלושה הורים. עכשיו תראו, זה לא בדיוק מה שאנחנו צריכים, כן? אבל זה כבר קרוב מאוד, כן? עכשיו, בוודאי שלא נראה את מה שאנחנו צריכים, כי הטענה שלנו אחר כך תהיה שהטבע לא רוצה את זה. אין שום סיבה שזה יקרה. אבל אני אומר שדברים, וזה אצל human being, כן? שזה הרבה יותר מסובך, כן? תאר לך מה יכול לקרות, למה זה יותר מסובך? זה יותר מסובך בדיוק מהסיבה שאתה אמרת, שלכל אחד, לכל תא זרע יש 23 כרומוזומים. זה הרבה יותר מסובך לקבל ערבוב טוב של ה-23. אבל תסתכל על בעלי חיים שיש להם רק שני כרומוזומים. כן? אתה לוקח אחד מזרע אחד, אחד מזרע שני, הערבובים הם הרבה יותר פשוטים והרבה יותר זה. בכל מקרה אתם רואים שהמנגנון שכבר קיים, כן? מאפשר, ואין שום סיבה לחשוב שדברים כאלה לא קרו. כן? אוקיי, זה דוגמה אחת. הנה, פה יש לכם עוד דוגמה, הבעל חי הזה, זה נקרא ג'לי בורי, כן, משהו כזה, אוקיי. פה יש שפה אפילו יותר מעניינת, זה קשור עכשיו, זה שייך לדבר הבא שאני רוצה לדבר עליו. פה אנחנו רואים, כן, זה שייך לכל הטענה הזאת, אבל תכף אני רק אספר לכם מה רואים פה. מה שרואים פה זה ששני זרעים, כן, חודרים לתוך הביצית, כן, והגרעינון של הנקבה, הנה הוא פה, כן, זה לוקח תהליך של 40 דקות, הוא מתחיל לעשות מין סיור כזה, מגיע לזרע אחד, בודק אותו, לא מצא חן בעיניו, כן, יורד, מגיע ומזדווג עם השני, כן. תראו רק את התהליכים שקורים, ולכן זה שייך קצת לטיעון הזה אחד הסיבות של למה שלשות אנחנו לא רואים, זה שמחיר הקואורדינציה הוא עצום, אוקיי? אז פה אנחנו טוענים, תראו, נכון שמחיר הקואורדינציה הוא גדול, אבל ברוב המקרים כבר שילמנו אותו, כן? הטבע במה שהוא בנה בשביל מין בזוגות כבר משלם את הקואורדינציה. סיפרתי לכם על הסמון האלה שמגיעים כולם לאזור אחד, כן, כדי להזדווג, כן, הם כבר ממילא שם כולם, כן? יש הרבה בעלי חיים שהציפור דומה מאוד לספרדיה הזאת, כן? מי שגידל כלב או חתול בבית יודע ומתברר קצת באמת קריאה שטחית של הספרות, מראה שזה מאוד נפוץ בעלי חיים שבהם הנקבה מולידה בפעם אחת, כן? צאצאים שיש להם אבות שונים. כן? אז בכל המקרים האלה, כל הסיפור של לתאם, בקיצור יש המון, או למשל האינדיאן ליזרד הזה שדיברנו עליו, כן? שאוסף את זרעים, כן? אז בכל המקרים האלה, בכל בעלי החיים האלה, המחיר של להביא כמה גברים לאישה אחת באותו זמן, אנחנו משלמים אותו כבר בסיסטם הזה של זוגות, כן? הדבורים, מי שיודע, או הנמלים, כן? במעוף הכלולות שלה, כן? המלכה, אוספת זרעים, במעוף האחד הזה, אוספת זרעים מכל הזכרים שישנם איתם במעוף, וכל הזרעים האלה משמשים בשביל כל ההתרבות העתידית שלה. אז בכל המקרים האלה, לא צריך תאום בשביל שלשות, זה לא שאין מחיר. זה בדיוק שחת, זה לא שאין מחיר, המחיר הוא עצום, כמו שמעתי על הסמון האלה שאוכלים אותם, המחיר הוא עצום, אבל את המחיר הזה כבר שילמנו במעבר מ-אסקשואל לסקשואל, כן. זה יותר מחיר, זה לא יודעת, זה נקרא של כמה
כמה בדיקת רקמות עושים לבני אדם? לדבורים ולחתולים ולאינדיאן ויזר בטח עושים עוד יותר פחות. אז באמת משוכנע שזה לא קיים? שאינדיאן ויזר כל צאצא הוא באמת רק ששני הורים? א', אני לא משוכנע, אני באמת לא משוכנע, אבל האמת היא שאני, אם אתה שואל אותי, השאלה היא לא האם זה קורה פה ושם. אני דווקא כן משוכנע שזה קורה פה ושם. ביולוגים משוכנעים עוד יותר ממני. ביולוגים חושבים שזה, לא יודע. לשאלתך? לא, לא בדקו. אז האמת היא, השאלה היא יותר פשוט. משלושה או ארבעה הורים. To the best of my knowledge, הם לא שאלו את השאלה הזאת אף פעם, ולכן הם גם לא בדקו אותה אף פעם. כן? הם לא... אבל הם לא חושבים, אם תשאל אותם, הם יחשבו שזו שאלה מגוחכת. אבל אני לא יודע לשאלתך, אוקיי? טוב, אז כמו שאמרת לכם, גם הנושא של תאום, שהמחיר לתאם בין שלושה הוא גבוה מדי, הוא בהחלט לא יכול להיות ההסבר, כן? סליחה, אתה לא יכול להתעלם מהשאלה שלו, כי אם זה באמת קיים... כל המבחן שלך לתיאוריות וכו'. אז אני אומר, אם זה קיים, אם זה קיים, אז תראה, אני לך מה הבעיה שלי, כן? הביולוגית היחידה שהצלחנו שם, שהצליחו הקולגות שלי לשכנע אותה לקרוא יותר מעמוד הראשון שם, הטענה שלה הייתה, אבל האמת היא, תראו, אין לי טענות אליהם, כן? אני יודע מה אני עושה כשאני מקבל כל מיני מאמרים כאלה מכאלה שטענו שהם פתרו את בעיית הכלכלה העולמית, כן? ואני מבקשים להם לקרוא. ככה בערך הם מתייחסים לזה, כן? אז, אבל היא טענה, היא אמרה לנו, בדיוק כשהיא אמרה, אם תביאו דוגמה שלפחות דוגמה אחת שבה זה קורה, אז נתחיל להתייחס לזה ברצינות, כן? אבל אמרנו לה... התיאוריה שלנו אומרת שזה לא צריך לקרות, איך נביא לך דוגמה, כן? אז בבקשה, אם יהיה לנו דוגמה, הם יאהבו את זה יותר. לא יודע, אבל שאלה טובה. אני אומר חשוב שאתה דווקא הולך לכיוון, אני אלך איפה הוא כן הולך לכיוון שלנו, כי אני אומר, תראו, באחד הספרים שאנחנו משתמשים, אז הוא כותב ש... אני יכול להגיד, אין פה ביולוגים, אז הוא אומר, ביולוגים לא מעניין אותם למה, מעניין אותם איך. הם רוצים, אני לא חושב שזה נכון על כל הביולוגים, כן? אבל אני מוכרח להגיד שאת השאלה הזאת הבאה לביולוגים, זה כל השאלה ההיפותטית הזאת, למה ש... זה לא נראה להם, זה נראה להם מגוחך, אוקיי? אז לכן הם גם לא שאלו את השאלה הזאת. הם לא, זה לא עלה על דתם. Anyway, טוב. הדבר האחרון שאני רוצה לדבר עליו, בנושא הזה של ה... למה לא מין בשלשות, שביולוגים, שוב, הכל בשיחות, כי אף אחד... טענו, זה בדיוק כמו שיש ה-two-fold cost of sex, אוקיי, שמנר סמי דיבר עליו, כן, שאנחנו משלמים בסקס בזוגות, כן, פה נצטרך לשלם three-fold, כן, cost of sex, אם יהיה לנו סקס בשלשות, כן. אז הטענה שלי שזה לא נכון, וצריך בשביל זה להבין, כן, מה זה ה-two-fold cost of sex הזה? אגב, אני שמעתי ביולוגים שמנסים evolutionary biologists שמנסים להסביר לקולגות שלהם למה בכל זאת לגיים תיאורי יש ערך בכלל בביולוגיה. אז אחד הארגומנטים החזקים זה באמת ההסבר של פישר, שהוא נתן אותו עוד לפני שהמציאו את תורת המשחקים. למה באמת אנחנו רואים בכל הסקשואל ספיסיס 50%-50%? שזה היה פאזל מאוד גדול אצל ביולוגים. זה נראה שוב, מבחינת הספיסיס זה נראה סידור מאוד לא יעיל. כן? מספיק זכר אחד ל-100 נקבות. למה אנחנו צריכים 50-50? והטענה של פישר הייתה שביום בשפה שלנו של תורת המשחקים, ש-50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 
שלא נעשה את זה חצי חצי, כן? נניח שההרכב יהיה על כל 9 נקבות זכר אחד, אוקיי? שזה מספיק, כן? אזי, מה שאמר פישר, תחשבו על אותו גן שאחראי לקבוע את המין של הילוד. האם הוא יהיה זכר או נקבה, כן? אז תקלו על אותה נקבה ששוב במחרות יכולה לבחור, כן? את המין של הילד שלה. יהיה לה תמריץ מאוד גדול, כן? בהרכב כזה,
כשיש לך על כל 9 נקבות זכר אחד, כן, יהיה לה תמריץ גדול להוליד זכרים, לא נקבות. משום שאם אתה תוליד זכר, כן, הוא מחר יזדווג עם 9 נקבות, כן, ויהיו לו 9 ילדים, במקום שלכל נקבה יש רק ילד אחד. אז אם אתה מעוניין למקסם את מספר הגנים שלך בדור, בדור הבא, אם ההרכב הוא 9-1, זה לא שיווי משקל, כי אתה תרצה אז להוליד יותר זכרים, כולם ירצו להוליד יותר. זה ההרכב היחידי שאתה רוצה, כן? שוב מה שדיבר על זה רפי לפני שבוע, הסלפיש ג'ין, כל משהו, כל המטרה שלו זה למקסם את הפרזנס שלו בדור הבא, בחצי-חצי אתה בדיוק, כשההרכב הוא חצי-חצי, אתה אדיש בין שיהיה לך בן זכר או נקבה, אוקיי? זה השיווי משקל היחידי. אז עכשיו כשבודקים את אותו ארגומנט, ל ל ל ל לטריפל לטריפרנטל סקס שאנחנו מציעים של חצי רבע רבע, כן, אז שוב צריך לבדוק מהו שיווי המשקל. עכשיו עוד פעם תזכרו שבאמת לכן ממה נובע ה-two-fold cost of sex. ה-two-fold cost of sex לא נובע מזה שבשביל להוליד ילדים צריך זכר אחד ונקבה אחד, כן, ה-two-fold cost of sex נובע מזה שבסקשואל ספיסי יש לך 50% זכרים, 50% נקבות. לכן צריך לבדוק מהו השיווי משקל במבנה הזה של חצי רבע רבע סקס. אוקיי? וכשאתה בודק את זה, כן, אז שוב תחשוב. נניח שיש לך אוכלוסייה שבה הסקס הוא חצי רבע רבע. כן? אז שימו לב שהתרומה של נקבות, כן, לפיוטר ג'נריישן הוא חצי. מהג'נטיק מטריאל, כן? כי בכל ילד יש לו חצי מהגנים שלו באו מהאימא, חצי אחר משני ההורים, משני האבות, כן? אז הנקבות תורמות חצי מהג'נטיק מטריאל לדור הבא, הזכרים תורמים את החצי השני, ולכן שוב, השיווי משקל במין חצי רבע רבע, כמו שראינו בדוגמה, השיווי משקל שם יהיה בדיוק חצי זכרים, חצי נקבות, ואין שום קוסט נוסף של זה. אז לסכם את כל הדיון הזה, ואני... כמה זמן יש לי עוד, רוני? מה כאשר יש... אתה רוצה לנסח את המשפט הזה יותר... כן, תראה, עוד פעם, המשפט הזה, הנה, תכף אני אשים את זה ואז אני אנסח. בואו נסכם רק את כל מה שאמרתי על העניין הזה, כן? אז מה שאמרנו שההתאמה של המשינרי, כן, שמסקס בזוגות לסקס בשלשות, נראה מעבר יחסית לא גדול ולא יקר, ולטענתנו מסוג הדברים שמוכרח להיות שקורים פה ושם בטבע, כבר, כן? הטענה השנייה זה שה-coordination cost, כן, הוא שוב המרג'ינל, מה שאנחנו קוראים בכלכלה המרג'ינל קוסט במעבר משניים לשלוש, הוא קטן מאוד יחסית לקוסט ששילמנו במעבר מאחד לשניים, כן? והטענה האחרונה זה שטרי פרנטל סקס can be achieved without any additional cost of males relative to the bi-parental sex. מה שאני אומר זה שכאשר המערכת היא מין מערכת סקס של כמו שהצענו, של חצי רבע רבע, כן, אתה צריך לשאול את עצמך מהו השיווי משקל, כן, והטענה היא טענה טריוויאלית, כן, הטענה אומרת ככה, כאשר, הטענה שלנו פה היא שכאשר יש, שהשיווי משקל היחידי במצב כזה, כן, הוא חצי-חצי, חצי זכרים. שליש-שליש-שליש זה סיפור אחר. עכשיו אני יכול לגלות לכם סוד, שבהתחלה, הרי הרעיון, כשהתחלנו לחשוב על זה, אז טבעית חשבנו על שליש-שליש-שליש. שליש-שליש-שליש, יש לך כבר, אתה משלם מחיר יותר גבוה של סקס, והדברים לא הסתדרו לנו אחר כך עם התוצאות, ונתקענו תקופה ארוכה, כן? ואז... גם הגיע לנו הרעיון הזה, וגם התחלנו לקרוא קצת בספרות, וראינו שבעצם חצי רבע רבע, זה הדבר גם הטבעי, כן? עכשיו אני לא אומר לך, יכול להיות שזה שליש, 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 כן? ואז כן יש מחיר, כן?
לחצי רבע רבע אין מחיר משום שמייקל הסיבה, שים לב, כן? שכשזה הדרך שבה מתרבים, כן? עכשיו אתה צריך להחליט האם אתה רוצה בן זכר או בת נקבה, כן? שים לב שבאוכלוסייה כזאת, כן? הנקבה מזדווגת פעם אחת, כן? כשיש לך חצי חצי, איך זה הולך, כן? הנקבה מזדווגת פעם אחת ותורמת חצי מהגנים לדור הבא, כן? זכרים, השיווי משקל הוא פה שזכרים, כן? מזדווגים פעמיים, רק בכל פעם הם נותנים רבע. לכן אתה אדיש בין שיהיה לך זכר לנקבה. שליש, שליש, שליש זה ערבוב יותר טוב. אתה לא דיברת על השאלה, למה הזכר ונקבה תורמים חצי חצי? נכון, שליש, שליש, שליש זה ערבוב יותר טוב. אז צריך לבדוק, אז בסדר. ניסינו, לא עבר. תורמים באופן לא שפה, אז גם היה יותר זכרים ויותר נקבות, נכון? זה גם יכול היה להיות. נכון, אפשר גם שיווי משקל כזה. נכון, תשמע, כל מה שצריך לעשות זה למצוא הרכב מסוים ולבדוק אותו. כן? שליש, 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 בדקנו. זה נותן ערבוב יותר טוב, אתה צודק. זה לא מכסה את המחיר. כן? יש לזה מחיר, זה לא מכסה את המחיר. אנחנו בדקנו את המקרה הזה. זה כל מה שזה, זה. ולא בדקתם פיים אחרים כלשהם לחפש? לא, לא, אנחנו לא צריכים לבדוק, מייקל, משום שהראינו שבהרכב הזה... אז זה לא שיווי משקל, אבל אולי... לא, זה כן שיווי, זה וחצי. לעשות סקס בצורה כזו. כן? ויהיו לך חצי גברים וחצי נשים, זה א', שיווי משקל, ב', זה, פה, זה עונה לנו, זה משמש למטרה שלנו, כן? תכף אני אחמה... הפים נקבעים בתוך המודל. מה? הפים נקבעים בתוך המודל. תראו, אני לא הלכתי, תראו מה שאני, אני לא הלכתי לבדוק את השיטה האופטימלית, כן? זה דווקא מעניין. תראה, יש זכר ויש נקבה א' ויש נקבה ב'. אולי הפרופורציה של שיווי משקל תהיה חצי בשמינית וש... אדם, אני מסכים איתך. זאת שאלה מעניינת. זאת שאלה מעניינת. אני מסכים איתך. אנחנו, תראו מה, מה, מה אנחנו עשינו, כן? אנחנו מה שעשינו, לקחנו את הדוגמה הזאת, ועכשיו... לא, הראינו, בדוגמה הזאת שיווי המשקל הוא חצי זכרים, חצי נקבות. לכן אין פה מחיר... של זכרים לא יצרניים יותר מאשר יש בסקס רגיל. זה הטענה שלנו, זה הכל. ולהרכב הזה עשינו את הבדיקה. זה מערבב פחות טוב משליש, שליש, שליש. אתה צודק, כן? אבל מתברר שלפחות בחישובים שאנחנו עשינו, שליש, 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 המחיר שלו, כאן יש כבר מחיר, בשליש, שליש, שליש, יש מחיר של זכרים לא פרודקטיביים, כן? וזה לא מכסה, הערבוב, התרומה בערבוב לא, לא מספיק טובה. הייתה פה הצעת ייעול שדחית אותה, שבאמת שלושה ייפגשו, וכל אחד יצא עם ילד, נכון? גם שהיה ילד כדי רגיעות, שזה... שיהיה צריך שלושה, אם לא יפגשו שלושה זה לא הולך, אבל אז כל אחד יצא עם ילד, נראה לי ממש ילד. אז זה כמו הסקשואל, מה הם יצאו? הם חייבים להיפגש ולערבב את הגנום כדי שיצא בכלל משהו, אבל אז כל אחד יצא עם ילד. חבר'ה, הכל אפשרי, הכל אפשרי, בסדר. זו שאלה שאתה יכול לשאול את עצמך מה הדרך האופטימלית ביותר. עכשיו אני מתחיל, אני מוכרח להגיד שיותר מקודם, אני מתחיל להבין את הביולוגים, אנחנו יכולים להמציא כל מיני דברים. נכון, אבל רגע, אבל מה הם עושים אחרת, אז מה כל האקסרסייז הזה של אבולושיונרי ביולוגי, כן? כן? הרי כל הרעיון הוא, כל הפרמיס של המודל הוא, שאתה צריך לקחת משהו, איזושהי אפשרות. יש גם את האפשרות הזאת. אני לא אבטחה שאני אומר, יש את האפשרות, אבל אתה... אז אתה צריך לראות מה, למה אנחנו לא רואים אותה, ולנסות להסביר. תראו, המטרה שלנו לא להראות... יש מחיר. ואנחנו מנסים להגדיר מה המחיר, אתה רוצה לקחת את הקוסט ואת הבנפיט, אבל שוב פעם, שים לב, אנחנו לא הולכים לטעון שזה השיטה האופטימלית. להפך, אנחנו הולכים, הטענה שלנו, הפקט הוא שאנחנו לא רואים את זה, לא רואים את מה שאתה הצעת, ולא רואים את מה שאנחנו מציעים. אוקיי? אנחנו, עכשיו אני הולך להראות שכל מה שאנחנו רואים, א', זה אפשרי. זה אפשרי, זה לא בשמיים. אוקיי? אבל אנחנו לא רואים את זה. אנחנו יכולים להשתמש בפקט הזה כדי להראות עכשיו איזה תיאוריות מהתיאוריות שיש לכם ללמה כן סקס, כן, מסביר גם למה אנחנו לא רואים את זה.
תיאוריה, כל, עוד פעם, אני חוזר, כן. היה רצוי שתחשוב על השילוב, כולל עם הפיים האלה שאתה נגיד... What for? זה השאלה, what for? בשביל להראות שאין שום אלטרנטיבה אחרת שהיא אופטימלית, מעל ה... אבל אני אומר לך גם... טוב, בואו נתקדם, כן. מוטי, רק בכל זאת, כן. תעזור לי. כן. אבל בשיווי משקל יש אחד לאחד. כן, אבל למה זה טו-פולד? למה הם... משום שאתה צריך... משום שיש לך חצי... משום שהאוכלוסייה אסקשואל מתרבה פי שניים מהר. באוכלוסייה אסקשואל כולם מייצרים ילדים, כן? כולם, אוכלוסייה של נקבות, שכל אחד מייצר ילדים. ופה קצב הגידול הוא פי שניים, לכן אתה צריך... כל תיאוריה, תראו, עכשיו אנחנו הולכים קצת, בלי להיכנס ליותר מדי מתמטיקה, לתיאוריות המתמטיות שלהם, שאומר, אתה צריך עכשיו, אתה מנסה עכשיו להסביר למה כן סקס, זה מה שעושים הביולוגים. למה כן סקס? אתה צריך להראות מה היתרון של סקס. אתה צריך להראות שהיתרון של סקס הוא צריך לחסות לפחות, לתת פיטנס פי שניים יותר גבוה לפחות, כדי לחסות את קצב ההתרבות של פי שניים יותר מהר. זה נכון שההגדרה, איך שאתה הגדרת אותה, זה גדר אותה. הכי טובה להגדיר, נתוב for benefit of a sexual reproduction, למשל. כי זה יותר סקסי להגיד שה-cost of man נתוב for, אבל זה לא ה-cost שלו, זה המהירות של ה-sexual. זה רק המדרה. אוקיי, אני זהה מגדור, לא אני משתמש במושגים של ביולוגים. אוקיי, אז בואו נעבור למשל באמת על התיאוריות של ביולוגים שמנסים להסביר וזה המטרה שלנו בעצם. אנחנו עכשיו, מה שאני אעשה לכם, אני אקח את שתי התיאוריות המובילות, זאת ה-deleterious mutation theory, זה התיאוריה המובילה היום בביולוגיה שמנסה להסביר למה בכלל סקס, אוקיי? מה היתרון של סקס, אוקיי? ואני הולך להראות לכם שהתיאוריה הזו, כן, היא בעייתית, משום שהיא לא מסבירה למה אנחנו לא רואים את זה. יכול להיות שהיא גם לא מסבירה למה אנחנו לא רואים את מה שאתה עושה עוד יותר טוב. כן? אבל את זה, זה אפשרות, זה אפשרות, ושוב, תחשבו באמת על כל הפרמיס של התיאוריה, שכל מוטציה, כן, קורית, בטח מוטציות שהן אפשריות, שהן לא, המחיר שלהן לא גבוה מספיק, ואם היא יש לה יתרון של פיטנס, היא מתרבה, אם אין לה, היא לא מתרבה, כן? אז מה אומרת התיאוריה הזאת? אני לא אכנס למתמטיקה, אבל אני אסביר לכם מה היא אומרת בגדול. היא אומרת שסקס משהו, הסיפור הוא פשוט. הרעיון הוא כזה, מהרגע שאנחנו נולדים, עד התקופה שבה אנחנו מתחילים to reproduce, להתרבות, אנחנו אוספים מוטציות שליליות, קרני שמש, לא יודע מה, כימיה וזה, כל אחד מאיתנו אוסף מוטציות שליליות, בעצם בזרע שלך אנחנו מתאספות מוטציות שליליות, תחשבו על אוכלוסייה שהיא אסקשואל, אתה אספת מוטציות שליליות, אתה מעביר אותם לילד שלך, כן? הוא, מהיום שהוא נולד עד ליום שהוא מתחיל להתרבות, אוסף עליהם עוד מוטציות וכולי, ויש מה שנקרא, זה מין מה שהם קוראים ראצ'ט אפקט, זה רק עולה, כן? תחשבו רגע, זה התחיל, התיאוריה התחילה בלחשוב על אוכלוסייה, תחשבו שישנה אוכלוסייה סופית. אוכלוסייה סופית, ונחשוב על אוכלוסייה אסקשואל, ותחשבו רגע על מצב שבו, אם יש לך 10 מוטציות שליליות, מוטציות הן בגדול שליליות. לפעמים הן חיות, בגדול מוטציות הן דברים רעים, אוקיי? אז תחשבו רגע על מצב שבו, כאשר נניח, שכאשר יש לך 10 מוטציות שליליות, אתה יותר לא מצליח להתרבות, אוקיי? אז אם האוכלוסייה היא סופית, נחשוב רגע על מצב שבו תסתכלו על אלה שיש להם הכי פחות מוטציות, נניח אפס. אוכלוסייה אסקשואל, אפס. מאחר וזה סופי, ישנה עכשיו כל תקופה בהסתברות, כן? יש הסתברות, יש איזה שתקבל מוטציות, אוקיי? לא, זה לא הסתברות אחד, ישנה איזה הסתברות שתקבל מוטציות, כן? אבל בסיכוי אחד... כן, יגיע זמן שבו כל אלה שיש להם אפס, או שהם סתם לא יתרבו, או שהם יקבלו מוטציות, כן? וישנו סיכוי אחד שמתישהו המינימום באוכלוסייה יש אחד, כן? ויעבור תקופה וזה יעלה, כן? למה זה לא קורה בעצים, למשל?
שמתרבים אסקסואלית? א', רובם, חלק גדול מתרבים סקשואלית, אבל זו שאלה טובה, יש כאלה, אבל יש גם אסקשואל, יש גם עצים אגב וצמחים, זה כאלה שעושים גם וגם, כן? יש אמבות, מצליחות מאוד. מה? נכון. יותר אמבות מבני אדם. שאלות טובות, אני אומר לך, שאלות טובות, כן? אבל זה, אוקיי. אז השאלה יותר מעניינת, אז כבר מי, אז אתם רואים שאוכלוסייה קטנה, אם אתה מאמין בתיאוריה הזאת, אז זה התיאוריה, כן? שסקס נועד בשביל... עכשיו, מה קורה? אז אם אתה אסקשואל, המיוטיישן לוד באוכלוסייה הולך ועולה כל הזמן. מה קורה בסקס? מה שקורה זה הרי כל אחד מאיתנו תורם חצי מהגנים שלו. אז אם לי יש הרבה וליוסי יש הרבה, יכול להיות שלילדים שלנו חלק מהם יהיה המון, והם... חלק מהם יהיה המון ולא, והם לא ישרדו. אבל יכול להיות שלחלק מהם יהיה אפס גם. סקס מאפשר לך לעשות רוורס לפרוסס הזה. זה הרעיון בגדול, כן? עכשיו, לעשות את זה פורמלית, אתה צריך לבנות... סליחה, אז הנה, זה המודל הזה. המודל השני, כן, שהוא, אמרתי לכם, פחות פופולרי היום, ואני אדבר על שני המודלים בזמן זמן שנשאר לי, הרד קווין תיאורי, הוא בעצם אומר שהמטרה של סקס זה להילחם בפרזיטים, כן? שהאויב הגדול ביותר שלנו זה... פרזיטים, ופרזיטים מתרבים בגוף שלנו במהירות עצומה. מספר הדורות של פרזיט ממוצע בגוף שלנו הוא יותר גדול ממספר הדורות של המין האנושי כולו. ותחשבו עליהם כאילו הם מנסים למצוא את המפתח ל-DNA שלנו, אוקיי? עכשיו, מצאו את המפתח ל-DNA שלנו, הם הורגים אותנו ואת כל מי שדומה לנו, אוקיי? כל מי שיש לו DNA דומה לשלנו. הדרך להילחם בהם זה לשנות המפתח, להרבב כל פעם, או ביותר גדול, יותר פורמלי. מה שקורה פה זה הדרך לאוכלוסייה לשרוד, זה ליצור הרבה שונות של DNA, של גנום, אוקיי? ואז כשמישהו מותקף, רק חלק מאוכלוסייה מת. אנחנו מראים, ועכשיו אני אגיד לכם יותר לתיאוריה במעט זמן שנשאר, שהתיאוריה הזו מסבירה למה אנחנו לא רואים סקס בשלשות. כי התיאוריה הזאת אומרת, מראה, במודל הזה, כשאתה בונה אותו פורמלית, אתה רואה שלא תמיד שניים יותר טוב מאחד, תלוי מה הפרמטרים של המודל. ויש על זה ויכוח בין ביולוגים, ויכוח גדול על העניין הזה, אמפירי. אבל כאשר הפרמטר הוא כזה ששניים יותר טוב מאחד, כן? כאשר המודל הזה מסביר למה שניים הוא גלובל אופטימום, כן? לכן המודל הזה לפחות נותן איזשהו הסבר קונסיסטנטי ללמה שניים, כן? ולא שלושה. המודל הזה לעומת זה, כן? לא מסביר. אז בואו רק נראה, ככה ניתן, נקבל טעם, איך נראה המודל הזה, כן? אז זה, מי שמתפתח אותו זה איזה קונדרשוב אחד, וזה הולך ככה. כן, במודל הזה תחשבו, הכי טוב, תחשבו עלינו שיש לנו רק סטרנד אחד של DNA, שורה של DNA, זה לא משנה, אפשר לעשות פה דיפלויד, אבל נניח שאנחנו אפלויד, רק שורה אחת של של DNA, אז מה זה ה-DNA שלנו? מין אותיות כאלה, כן? ואם זה אדום, כן, אז זה סימן שזה מוטציה שלילית, אוקיי? אז כל דבר כזה זה מין מה שזה לוסי כזה, כן? אז אנחנו מורכבים ממין רשימה כזאת אינסופית של אותיות, אוקיי? בעל חיים, זה המודל שלהם, זה לא מודל שלנו. בעל חיים חי תקופה אחת, כן? אוסף גנים באיזשהו תהליך סטוכסטי של איזשהו התפלגות פואסון, כן? עם הרייט של מיו. מוטציות, אוסף מוטציות, הנה, אתם רואים, אתה מתחיל עם כזה, ואחר כך אתה מקבל את זה מההורים, ואתה אוסף עוד מוטציות, כן? לפי התהליך הפואסוני הזה. ושוב, ההנחה פה שכל המוטציות הן רעות אותו דבר, אוקיי? וההנחה היא כזאת, ההנחה במודל היא כזו. אז יש פה כמה מודלים, מתעסקים עם כמה מודלים בספרות, אז הנה למשל זה המודל שאני אתרכז בו עכשיו,
זה שאם יש לך פחות מ-K מוטציות, הפיטנס שלך הוא אותו דבר כמו כולם. כן? אבל ברגע שיש לך K או מעלה, אתה מת. אוקיי? אז יש אוכלוסייה אינסופית, יש אינסוף פרטים באוכלוסייה הזאת, אוקיי? ומוטציות מגיעות בתהליך אקראי. אז אתה שואל את עצמך מה קורה למשל באוכלוסייה שהיא אסקשואל, אוקיי? אתה יכול לראות, אתה שואל אותך, מהו השיווי משקל כשהאוכלוסייה היא אסקשואל? באוכלוסייה אסקשואל, כן, מה זה שיווי משקל? שיווי משקל, אתה מחפש איזשהו steady state, איזשהו מצב שבו, כן, המצב לא משתנה, כן? קל לראות, למשל, במודל הזה, מתי זה האפשרות היחידה שנהיה ב-steady state, זה שכאשר לכולם, באוכלוסייה אסקשואל, כן? לכולם באוכלוסייה יש K פחות אחד מוטציות, אוקיי? כן, מגיעות המוטציות, כל מי שמקבל איזושהי מוטציה אחד או שניים מת, ומי שנשאר זה רק אלה שקיבלו אפס מוטציות, אבל יש גם התרבות, ואתה רואה שב-steady state, במצב הזה, הפיטנס הממוצע של האוכלוסייה זה E to the minus mu, אוקיי? זה הסיכוי שלך לשרוד בשיווי משקל, אוקיי? כי זה הסיכוי שתקבל אפס מוטציות בתהליך הזה של הפואסון. מה שואלים הביולוגים? שואלים, עכשיו בואו נסתכל על אוכלוסייה, הפרמטר הקריטי פה זה המיו הזה, כן? ועליו נעשים כל המבחנים האמפיריים, כן? מהו אותו מיו? משום שעכשיו אתה בודק את זה באוכלוסייה סקשואל, אוקיי? בסקשואל מה שקורה זה, אני אעשה את זה, אני אעבור על זה מהר, אוקיי? טוב, אז אני לא אעשה עכשיו את כל המתמטיקה, אבל מה שחשוב זה הציור. כן, זהו. אתה יכול לבדוק, אתה בודק מהו השיווי משקל באוכלוסייה שעושה סקס, אוקיי? ואתה יכול, ואתה שואל את עצמך, מתי אוכלוסייה שעושה סקס, הפיטנס שלה הוא פי שניים יותר מאוכלוסייה אסקשואל. ואתה צריך פי שניים כדי לחסות את ה-2-fold cost of male, אוקיי? ואתה יכול לראות שיש איזה גודל קריטי של מיו, יש איזה גודל קריטי של מיו, שאם מיו הוא מעל אותו מיו, כן, מעל הגודל הזה, אז סקס מכסה את הקוסט שלו. ועכשיו זה ויכוח בין ביולוגים, האם המיו הוא מעל או מתחת. זה הדיון שכרגע ישנו בין ביולוגים, ומה אנחנו מראים? אנחנו עושים פשוט את אותו תרגיל בדיוק. שאנחנו עושים בדיוק את אותו תרגיל שהם עושים, ובודקים את אותו מתמטיקה, שום דבר פה, פה אין שום דבר מקורי, אנחנו בודקים את זה על אוכלוסייה שעושה סקס בשלשות, והנה הטבלה, והטבלה מראה לכם מה קורה, אז זה, עכשיו אנחנו צריכים להריץ סימולציות, כן, כדי לחשב את שיווי המשקל לכל פרמטר ופרמטר, ואתם רואים שזה תלוי, כן, מהו אותו K שמעליו כבר לא, מעליו נתים, איזה אלפא אנחנו לוקחים, כן, ומהו המיו, כן, ומה שזה מראה לכם זה בכמה אוכלוסייה של טרי-פרנטל, מהו אחוז, בכמה היא גדלה, שיעור הגידול שלה יותר גדול, מאשר אוכלוסייה שהיא בי-פרנטל. ואתם רואים שלכל הפרמטרים, הכוכבים מראים לכם אגב, את הפרמטרים שבהם סקס לא מכסה את הקוסט שלו. כן? אז מבחינתנו זה לא מעניין, כי זה התיאוריה אפילו לא מסבירם. אם זה הפרמטרים, וזה הוויכוח הגדול היום בין ביולוגים. איפה נמצאים הפרמטרים כדי להצדיק בכלל סקס? כן? אז הם צריכים להיות בעיקר הוויכוח הוא על ה-rate of mutation, האם הוא פחות מ-1 או יותר מ-4 וכו', כן? אבל מה שאתם רואים במספרים, שכאשר סקס מכסה את הקוסט שלו, טרי-פרנטל עושה אפילו יותר טוב, כן? טרי-פרנטל. ובשיעורים די גבוהים, כן? ב-10%, 11%, תוך 7-8 דורות, כן? מוטציה כזאת משתלטת על האוכלוסייה, כן? אז זה, אני לא ארחיב, אז בקיצור פה הראינו שהמודל הזה יש לו בעיה,
כן? ולכן, שוב, אפשר לבוא גם עם תיאוריות אחרות, אבל אנחנו באנו עם תיאוריה אחת ספציפית, מסוימת, שאנחנו טוענים א', שהיא קרובה לדברים שאנחנו רואים במציאות. משהו כזה יכול לקרות, יכול לקרות דברים אפילו יותר טובים מזה אולי, כן? ואם זו התיאוריה, ולכן אנחנו טוענים שהתיאוריה הזאת יש לה בעיה בלהסביר סקס, משום שאנחנו לא רואים טריי פרנטל, אבל לפי התיאוריה היינו צריכים לראות. כן. אנחנו עושים גם את התרגיל הזה, זאת אומרת, גם אם זה, אנחנו עושים את התרגיל שבו אנחנו אומרים, בוא ניקח אוכלוסייה שעושה את זה בזוגות, ונסתכל על איזה מוטציה, כן? לא, נניח מוטציה שעושה... יכול להיות שבפועל, בין אנשים היום יכול להיות גם וגם. יכול להיות, בסדר, אבל... ואז זה אולי משנה את הפרמטר. יכול להיות. אנחנו משווים מה שקורה, האם יש מוטציה לכיוון הטריי פרנטל, ואנחנו רוצים לראות כמה זמן ייקח לה להשתלט. אבל אנחנו... זה יהיה עוד יותר קל, אז יהיה לנו, אנחנו עושים לנו את החיים יותר קשים. בסדר. אתה מציע לנו משהו יותר קל, נכון? ואני משהו, אולי במקרה הזה, דווקא התיאוריה הראשונה שאתם פוסלים, דווקא כן תצליח להסביר. לא, אני לא חושב, אני לא חושב. אבל בואו נדבר על זה אחר כך, כי אני... אוקיי, אז בואו אני רק רוצה להגיד לכם, אז זה, אז... כן, לעומת זה, התיאוריה המתחרה שישנה להם היא הרד קווין מודל, שהיא בעצם אומרת, אני אעשה לצייר את זה, מה הטענה שם? הטענה, הרד קווין מודל, הסיפור בו הוא כזה, כן? אנחנו, ישנם פרזיטים שמתקיפים אותנו. כשמתקיפים אותנו, הם הורגים את כל מי שיש לו הרכב DNA דומה לשלנו, אוקיי? אז הדרך להתמודד איתם זה ליצור איזושהי התפלגות, של ג'ינוטייפ, כן? איזושהי התפלגות של הסוגים שלנו, כן? וככל שההתפלגות יותר מפוזרת, כך אנחנו יותר עמידים כנגד הפרזיטים. למה? כי א', ככל ש... תראו, או בוא נאמר אחרת, סתכלו למשל על אוכלוסייה, כן? פחות מפוזרת. אז קודם כל, הסיכוי שהיא תיפגע הוא יותר גבוה משום שסתכלו על הסוג הזה, יש הרבה יותר פרטים מאותו סוג, וכל, סתכלו על כל פרט, כל פרט בפני עצמו הוא כמו מעבדה למציאת המפתח. אז יש הרבה יותר מעבדות שבהן מנסים למצוא את המפתח. זה דבר אחד, בעיה עם ההתפלגות הזו. בעיה שנייה, זה שכשפוגעים בפרט הזה, חלק הרבה יותר גדול מהאוכלוסייה נעלם, כן? אז בקיצור, הדרך להילחם בפרזיטים זה ליצור התפלגות של ה... של הג'ינוטייפ, וככל שההתפלגות יותר מפוזרת, אנחנו יותר עמידים כנגד הפרזיטים. אוקיי? אז שוב, על זה דיבר רפי לפני שבוע, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, כן? מה ההתפלגות שיוצר, סקס יוצר התפלגות, למה? כן? כי אם, הנה יש לי את זה פה, כן? כי אם, מה אני עושה? יש בטח דרך יותר טובה לעשות את זה. הנה, זה מה שרפי דיבר לפני שבוע. תחשבו למשל על איזה ספיסי מאוד פשוט שיש לו רק לוסי אחד, כן? יש לו, הוא רק גן אחד, כן? והוא כל אחד מחווי, יש לנו שני סטרנדס של DNA. אתה יכול להיות או AA או AB או BB, כן? והשאלה היא, כן, הוסתכלו על אוכלוסייה כזאת, 30% ממנה זה AA, 20% זה AB ו-50% זה BB, כן? אתה שואל את עצמך, מה יקרה בדור הבא, אוקיי? באוכלוסייה שעושה סקס, אוקיי? אז אם AA פוגש AA, יש להם ילד AA, כן? אבל אם הוא פוגש BB למשל, אז יש להם, כן, זה, הביצית, זה, ביצית של זה זה רק AA, ביצית של זה זה B, יש להם ילד AB. ואתה שואל את עצמך, וביולוגים שאלו את עצמם, לאן האוכלוסייה הזאת מתכנסת?
אתה יכול לראות שבבעל חיים עם לוסי אחד, שיש לו רק גן אחד, זה מה שאמר רפי לפני שבוע, אוכלוסייה כזאת תוך דור אחד מתכנסת לשיווי משקל, כן, מה שנקרא זה רובילס פרופורשן, שהוא 16%, וקל לראות, כן, 16% יהיו AA, 48 AB, 36 BB, אוקיי? אז עכשיו כשהבעל חיים הוא יותר מסובך, ויש לו לא רק לוסי אחד, אלא הרבה לוסיז, אז זה לוקח יותר תקופות להגיע לשיווי משקל, אבל אתה יכול לחשב, תגיד לי את כל התנאי ההתחלה, ביולוגים יכולים לחשב לאיזה התפלגות, כן, אתה מתכנס. אוקיי? רגע, וזה שיווי משקל למטה? זה שיווי משקל. שוב, זה אוכלוסייה שיש לה רק גן אחד. כן? אתה, זה הגן שקיבלת, זה בעל חי. זה קיבלת מהאבא, זה קיבלת מהאימא. כן? אז יש לך, זה סוג אחד, זה סוג אחד, זה סוג אחד. אתה עושה ביצה, יוצר ביצית, אתה תורם את אחד מהם בצורה מקרית בשביל לייצר ביצית. זה תוך דור אחד. כן? אתה מתכנס, תראה, כל מה שחשוב פה, שים לב, מה שחשוב פה, זה מהו האחוז של האיים באוכלוסייה הזאת, ומה האחוז של הבים, ואז זה independent, אוקיי? אז תוך דור אחד אתה מתכנס לשיווי משקל. אם יש לך הרבה לוסיז, הרבה גנים, אוקיי? אז זה לוקח יותר מדור אחד, אבל אתה יכול לחשב לאיזה התפלגות של סוגים האוכלוסייה הזאת מתכנסת. התוצאה באמת היחידה המקורית פה מבחינה המתמטית וגם לא מסובכת היא שאם אתה עושה סקס בזוגות או בשלשות או ברביעיות אתה מתכנס בדיוק לאותה התפלגות. אוקיי? ולכן אם זו התיאוריה שאתה מאמין בה, כן? כן, אם אתה רוצה לעשות מודל טיפה יותר מסובך. מה זאת אומרת אותה התפלגות? תסתכל רק, תיקח התפלגות של העליל, של הגנים או של העלילס באוכלוסייה. קח איזו התפלגות, initial distribution. שכח עכשיו, קח initial distribution. כן? ושאל את עצמך, אם האוכלוסייה עושה סקס בזוגות, לאיזה התפלגות היא תגיע? מהו השיווי משקל? אוקיי? עכשיו תשאל את עצמך, אם היא עושה סקס בשלשות, לאיזה התפלגות תגיע? התוצאה לאותה התפלגות, כן, שנוצרת מ-independence, אוקיי? ולכן, יכול להיות בקצבים שונים, כן? אבל לאותה התפלגות. ולכן בגדול, סקס בשלשות לא עוזר פה, כן? אם כל מה שחשוב לך זה התפלגות, סקס בשלשות לא עוזר, כן? זה התוצאה המרכזית של זה. אז אם אתה מאמין שזה המודל, כן? אז אתה מבין למה אתה לא רואה סקס בשלשות. כן? לעומת זה, המודל המתחרה לא מסביר את זה. אתה מדבר על שיווי משקל. כן. האם זה גם ESS? למה אתה קורא ESS פה? אני אגיד לך, כן. אתה רוצה לבדוק, אתה רוצה לעשות פה שני דברים. אתה רוצה לבדוק שיווי, אתה שואל שאלה נכונה, אתה רוצה לבדוק שיווי משקל בזוגות, שיווי משקל בשלשות, קודם כל לבדוק איזו אוכלוסייה גדלה יותר מהר. שאלה אחרת היא, קח אוכלוסייה בזוגות, תיקח סטייה לשלשות, ותבדוק האם היא משתלטת או לא. התשובה היא, כן, אז אנחנו, וגם לא רק אנחנו עושים, זה גם ביולוגיה, אנחנו בודקים את זה משני הכיוונים, כן? זה גם ESS, זה גם גדל בקצב יותר מהר. כן. אני גמרתי. כן. כן. עכשיו, ניסיתם להחליף את שתי התיאוריות האלה? לא אנחנו, תראה, ביולוגים, מאחר ויש שם ויכוח מאוד גדול בין ביולוגים, האם זה זה, האם זה זה, לאחרונה, יש שם טענה, יש שם איזה, באמת איזה טרנד שאומר, הכל נכון, כן, אבל אתה יודע, אנחנו בתור תיאורטיקנים, יש לנו בעיה עם מין הסברים כאלה, כן? היום באמת יש שם טענה שאומרת, תראו, זה קצת מסביר, וזה קצת מסביר, וזה קצת מסביר, כולם מסבירים, והכל נכון. יש טענה כזאת, אנחנו לא... לא זה. כן. כן. אינטרסים לא רבים.
לא, זה יכול להיות, אבל תראה, שוב אני אומר לך שכל ה... אבל אז אם זה הטענות, אז יש בעיה בכלל עם כל התיאוריה של evolutionary biology. זה הכל בנוי על זה שמה שאנחנו רואים זה איזשהו משהו שהוא לפחות קרוב לאופטימום, כן? אבל יכול להיות, כן? אני לא, מה אני יודע, כן? כן. תודה רבה, מוטי. שבוע הבא כאמור, נושא הרבה פחות אסכימי. יש לו שאלה. יש שאלה הזאת. נשאל. תגיד שיש לך מומנטים אינטואיטיבי בדשת הבינארי, שמסתכלים בראייה מערכתית, מסתכלים על מערכת של דמוקרטיה, לדוגמה, באתונה, שכל אחד צריכים... כל אחד בוחר, תמיד בוחרים כן ולא, גם במשפטים וגם במחשבים, כן? שאינפורמציה עוברת למערכת, תמיד הבחירה היא בכן ולא. יש בזה משהו, כיוני שאם מגיעים מאוסף של המון המון פרטים, של המון המון גנים, של הרבה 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 אינדיבידואלים, כן? אז כל אחד יכול לבחור רק בכן ולא, ורק ככה המערכת יכולה להתפקד. לא שאני לא מבין בזה, אבל זה נראה לי אינטואיטיבי שזה מקום שאולי אפשר דרכו להבין את זה גם במערכת שהיא ביולוגית. סתם, לא, לא, זה אומר לי דווקא בכיוון אחר, שבאמת במי שמתעסק בסושל צ'ויס למשל, יודע שצריך לבחור בין שני מועמדים, אז המערכת עובדת טוב. כשצריך לבחור ביותר, המערכת יש להם בעיות, כן, אז, אבל, אוקיי, זה נקודה לחשוב עליה, כן. אולי נחשוב עליה גם בהקשרים של דמוקרטיה, כי בסמסטר הבא יהיו לנו שתי פגישות של מועמדים, דווקא בנושאים האלה. דמוקרטיה, ויהיה למוטי גם מבינות לענות, וגם השני שידבר על זה, אלכס יחסון, שידבר על דמוקרטיה בעולם הקדום. אבל זה עוד חזור למועד. שבוע הבא כמו אנחנו עוסקים בנושא מאוד אופטימי, מקדשי השם בעניין ביניים, אנשים שמתו על קידוש השם, על מה מתקבלת ההחלטות שלהם, והאם היא רציונלית או לא. מי שירצה זה פרופסור סאלי ון, היסטוריה של עם ישראל. ואני אמרתי כאן רשימת תשובות